יוסי, על אבא שלו, יעקב גודרט. שלום יוסי. שלום וברכה לך ולכל מי שמאזין. אבא שלך היה שחיין, נכון? כן, הוא היה אלוף הארץ בשחייה. אוקיי, ואיך זה מוביל אותו להודו? מה קרה שם? בשנת 34, לפני 80 שנה בערך, התקיימה בניו דלהי שבהודו אולימפיאדה שנקראה בשמה הרשמי המשחקים האולימפיים של מערב אסיה. והחליטו פעם ראשונה גם לשלוח משלחת מארץ ישראל. וכמובן שהוא נבחר להיות אחד מהמשלחת, כי הוא היה שחיין מעולה. בחרו 5 שחיינים ושני מלווים, אבל עכשיו היה צריך לארגן כסף. אגודת מכבי הייתה זאת שהייתה אמונה על גיוס הכסף, והם הצליחו לארגן כסף רק ל6 משתתפים ולא ל7. אז אבא שלך מבין שהוא לא נוסע להודו, ואז הוא, אני מקצרת כי אנחנו לא נספיק פה להרחיב את כל הסיפור, הוא מבין שהוא לא יכול לנסוע להודו לאולימפיאדה, אבל הוא לא מוותר. הוא לא מוותר, והוא החליט שהוא נוסע בטרמפים עד הודו, והוא מנסה להרחיב את המשלחת. מישראל? והוא עובר דרך הרפתקאות, לא תיאמן. המשלחת נסעה דרך פורט סעיד ומשם באונייה, אבל הוא החליט לנסוע דרך רבת עמון, בגדד, בצרה, ומשם לקחת אונייה ולהגיע לקראצ'י, ומקראצ'י להגיע ברכבת לניו דלהי, כל זה כשאין לו גרוש בכיס. רגע, וכל זה בטרמפים? כל זה בטרמפים. בטרמפים ובהתפלחות לרכבות. הוא היה שובר, אבא שלך. אבא שלי היה בהחלט איש מיוחד במינו, נחוש מאוד, לא מוכן לוותר על שום דבר. בכמה הוא היה? הוא היה בן 23. והוא מגיע לאולימפיאדה? הוא מגיע לאולימפיאדה? התשובה האמיתית תהיה, הוא מגיע ולא מגיע. למה? זאת אומרת, הוא מגיע, אבל ביום שהוא הגיע, התברר שתחרויות השחייה התקיימו בבוקר של אותו יום, והוא הפסיד אותם. לא, נכון. אחרי שהוא עשה את כל הדרך מישראל לאוטו בטרמפים, הוא פספס לכמה שעות? אבל זה לא סוף הסיפור. כי הסיפור מקבל תפנית מאוד בלתי צפויה מכאן ואילך, ואני לא רוצה לגלות את כל הדברים, אני רק אגיד שבזכות המארגנים של המשחקים ובזכות המהראג'ה שהוא היה הנסיך של המחוז הזה, הנסיך ההודי, הם בכל זאת החליטו לעשות מעשה, והמהראג'ה הרח אותו אצלו בארמון, שזה היה דבר מדהים, והם יצאו יחד לציד אריות וצדו אריה, והמהראג'ה התעקש שאבא שלי יאכל את הלב של האריה והוא לא ידע איך לצאת מזה, אבל בסופו של דבר ארגנו לו תחרות מיוחדת נגד מי שניצח במסחה בתחרויות הרשמיות של האולימפיאדה, ולמרבה הפלא אבא שלי ניצח אותו. באמת? ניצח אותו. אבא שלך אחרי מסע של טרמפי מישראל בדרך לדרך מרפא אחר בטרמפי. והמעניין הוא שהמחווה שעשה המנצח, שהוא היה בריטי במוצאו, הוא לקח את המדליה והעביר אותה לאבא שלי והוא אמר, היא מגיעה לך. אבל אבא שלי אמר, אתה זכית בה ביושר, קח אותה, מספיק לי שאני יודע שהגעתי למקום ראשון ושאני השחיין הכי טוב באסיה. עד כמה הסיפור... על איזה שנה אנחנו מדברים? 34. אז הסיפור הזה בכלל ידוע בארץ? אנשים פה יודעים לאיזה הישגים אבא שלי הגיע? הסיפור הזה התפרסם בשעתו בעיתונות של התקופה, ומאז ראיינו את אבא שלי אינסוף פעמים בעיתונים, ברדיו ובטלוויזיה, וסיפרו את הסיפור, ואנחנו במשפחה כבר, הוא עובר אצלנו מדור לדור, ובכל אירוע חגיגי מספרים אותו מחדש. והסיפור למרבה הפלא הוא כמעט כולו אמיתי, כמובן שהייתי צריך להפוך אותו לסיפור ואז מוסיפים אורנמנטיקה, אבל כל הדברים המשונים הם ספר אמיתיים. לנו למשל, ספר לנו על אחד הדברים המדהימים שקרו לו בדרך. קרו לו כל כך הרבה דברים. אחד יוסי, לא, אנחנו לא רוצים לעשות ספוילר גם לספר, אז דבר אחד. כן. אני אגיד, אולי נספר ברכבת שהוא התפלח אליה, שנסעה מקראצ'י, שנמצאת היום באפגניסטן, אבל הייתה אז בהודו, עד ניו דלהי, שבה התקיימו את התחרויות, תפס אותו הקונדוקטור, המבקר. והיה לאבא שלי מכתב בכיס שנתן לו חבר שלו בירושלים, שהוא כתב באנגלית בראש המכתב, באותיות אנגליות, לכל מאן דבאי, שפירושו לכל המתעניין, והוא כתב שם שמלך אנגליה ישמח מאוד אם תעזרו לאיש הזה להגיע למשחקים האולימפיים בניו דלהי. והקונדוקטור שקרא את המכתב הזה כל כך התפעל, שהוא מיד העביר אותו למחלקה הראשונה ולקח אותו עד ניו דלהי. בניו דלהי הוא היה צריך להגיע לאצטדיון שמורחק 7 קילומטר,
ואז התנפלו עליו נהגי ריצ'ה בהמוניהם, והוא היה צריך לבחור אחד. אבל האחד שהוא בחר היה ממזר לא קטן, ובאמצע הדרך הוא עצר, והוא אמר לו, עוד לא דיברנו על כסף. והוא לקח לו את הפרוטות האחרונות שנשארו לו בכיס, והביא אותו לאצטדיון, והוא רץ כל כך מהר פנימה שהיו פתוחים שהוא מתחרב, ולא עצרו אותו. בריצה. בריצה. עכשיו בואו נדבר עליו רגע באופן כללי. הוא היה המציל המיתולוגי של בת ים, יעקב גודארד? כן, הוא חושב שכל ילדי בת ים הוותיקים למדו לשחות אצלו, והוא היה באמת איש בלתי רגיל. אני לא אגיד שזה כל כך קל לחיות עם אבא כזה, כי הוא היה מאוד עקשן ומאוד נחוש, אבל הוא היה אליל כל הילדים, והוא היה באמת ספורטאי. הוא חי עד גיל 98, וכמעט עד הסוף הוא לא מת ממחלה בכלל, והוא שחה עד גיל 80 וכמה, הוא שחה כל יום כמה קילומטרים בים עם בחורים צעירים, כי זקנים כבר לא יכלו לעשות את מה שהוא עושה. הוא היה באמת אי ספורט אמיתי. עכשיו, הסיפור הזה זה סיפור שאתה גדל עליו שנים רבות, ואתה מכיר את הסיפור הזה שנים רבות. למה דווקא עכשיו החלטת לכתוב את הספר? תראי, כל זמן שאבא שלי היה בחיים, חשבתי שזה סיפור שלו, ואבא שלי גם יודע לכתוב, הוא בעצמו כתב ספר על תולדות חייו שמרתקים ללא כל קשר לסיפור הזה, והוא חשבתי את זה שלו, מה אני אקח לו את זה? אבל אחרי שהוא נפטר, אני גם לא הייתי מספר את זה, לולי היה בר מצווה לבני הבכור, וסיפרתי את זה בבר מצווה, ואז נמשה אליי קרובת משפחה שלנו, ששמה נעמה בנזימן, שהיא בעצמה כותבת ספרי ילדים ומאיירת, ואמרה לי, שמע, אתה מוכרח לכתוב את זה. אז אמרתי, טוב, ננסה ונכתוב. אבל זה לא היה פשוט, כי כתבתי את זה על 8 עמודים, שלחתי להוצאת הקיבוץ המאוחד שאני עובד איתם, ויום הפטר עורכת אמרה לי, סיפור נהדר, עכשיו תעשה ממנו 80 עמודים. חשבתי, דברים אדירים, איך אני הופך כל עמוד לעשרה? ואז הזכרתי שאחי הקליט, כשאבא שלי היה כבר בבית אבות, הוא הקליט אותו במשך שעות על הסיפור הזה, ולאבא שלי היה זיכרון פנומנלי, ודקה אחרי דקה הוא סיפר לו את כל המסע. אמרתי לאחי, אתה מוכרח למצוא את הקלטת הזאת. והוא מצא אותה, ומצאתי שם אוצרות בלתי רגילים, והבעיה נפתרה, יכולתי לכתוב סיפור על 80 עמודים. הרוץ אחר המדליה ההודית מאד יוסי גודארד, חדש חדש בהוצאת הקיבוץ המאוחד, על הדבר המדהים הזה שעשה אבא שלו יעקב גודארד, שהוא באמת סמל לנחישות, מה שנקרא, אין דבר עומד לפני הרצון. זה שמו, זה כותרת כותרת המשנה של הספר הזה לדעתי. 8 דקות. יוסי גודארד, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, תודה רבה. תודה גם לך, תודה למי שהאזין.